והערב באתגר האוהדים שלנו, מכבי חיפה מגיעה לבלומפילד. בוא נראה מה שווים האוהדים שלה. מה המספר של ג'וש כהן? 44. 20 יש. טוב. כובע של הפנאטיק, זה היה. מאיפה הגיע דין דוד? אשדוד. כך 20. שאלה קשה, שאלה על 40, תרכזו. איזה משקפיים האלה. בן כמה נטע לוי? 25. טוב. כך 40. לא למאה. אה, תביא את זה. 40. תגידו את זרי, סטק, טק, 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 טק. מה היה המספר של יאליף קטן? 20. יאללה, 20, כך 20. מי מלך הבישולים של חיפה עונה? אצילי. כך 20. יאללה, סלם. מי מלך הצהובים של חיפה עונה? צהובים. מהר, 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 לא כמו איתן טיבי, נו? אבו פאני. לא, חזיזה, 9 צהובים. 9 צהובים ואתה צריך להחליף לצהוב, הבנת? איזה צהוב? מי מבזבז יותר את ג'ל? ברק בחר או אבי ריקן? על הבחר קל, אבל כן? כן, בחר? בחר קל. כן, הוא שם עליה.